שלום, אנחנו סטודנטים להנדסת מכונות, שמי רותם אדר וירון קראוסר. פיתחנו דגם חממה, כפי שניתן לראות. חממה היא מבוקרת אקלים. כפי שניתן לראות, המודל עצמו מפעיל מספר מערכות. מערכת הראשונה זה מסך טרמי. התפקיד שלו זה למנוע קרינת שמש בשעות היום ועיבוד חום בשעות הלילה. יש עוד מערכת של מערכת עברור טבעי שבעזרתה שניתן לפתוח את החלון ושיכנס אוויר טבעי. הוא מתבסס על מנגנון רק אנד פיניון. יש לנו את מערכת העברור שעוזרים למערכת החלונות הטבעיים. אחרי המערכת הזאת, אם אנחנו לא מצליחים לקרר, אנחנו עוברים למזרון הלך שבעזרתו ניתן לייד מים. אוויר בא, נכנס מפה בעזרת המבריאים שיונקים, המים מתעידים ובעצם מצננים את החממה. יש את מערכת החימום. מערכת החימום תפקידה לחמם את הגידול בלילות קרים או בימים קרים. ניתן לראות את הפריסה שלה לאורך הגידולים. כאן ניתן לראות את המערכת בקרה ששולטת על כל המערכות באופן אוטונומי. תכננו את המערכת בעזרת בקר ארדואינו ששולט על כל המערכות בעזרת תוכנת C ו-CVI. תוכנה CVI שבעזרתה יצרנו ממשק משתמש שבעזרתו אפשר להפעיל או ידני את המערכות או באופן אוטונומי בעזרת חיישנים, סנסורים ומנועים שונים. בעזרת התוכנה ניתן להפעיל את המעבררים, את המשאבה של מערכת החימום, את מערכת הצינון, את המסך הטרמי, וכאן ניתן לראות את כל החיישנים ואת חיישני לחות, חיישני תאורה וחימום.